שיחה ב' טוב מאוד להשליך עצמו על השם יתברך ולסמוך עליו. ודרכי כשבא היום אני מוסר כל התנועות שלי ושל בניי והתנועים בי על השם יתברך, שיהיה הכל כרצונו יתברך, וזה טוב מאוד. גם אזי אין צריך לדאוג ולחשוב כלל אם מתנהג כראוי עם לב, מאחר שסומך עליו יתברך. ואם הוא יתברך רוצה בעניין אחר, הוא מרוצה להתנהג בעניין אחר כרצונו יתברך. לכן כשמגיע שבת או יום טוב, אזי אני מוסר כל ההתנהגות וכל העניינים והתנועות של אותו השבת או היום טוב להשם יתברך, שיהיה הכל כרצונו יתברך. ואזי איך שמתנהג באותו השבת ויום טוב, שוב אינו חושב וחושש כלל שמא לא יצא ידי חובתו בהנהגת קדושת אותו היום, מאחר שכבר מסר הכל השם יתברך ושמח עליו יתברך לבד. אז בשיחה הזאת יש לנו שלושה חלקים. יום חול. קודם כל, טוב מאוד להשליך עצמו על השם יתברך ולסמוך עליו. זו הכותרת הכללית לכל השיחה. לא טוב מאוד, לפי מה שהוא אומר, אתה... לא, אז קודם כל הוא אומר, דבר נקודה ראשונה, ודרכי, מה הדרך שרבינו נהג? כשבא היום, אני מוסר כל התנועות שלי ושל בניי והתלויים בי על השם יתברך, שיהיה הכל כרצונו יתברך, וזה טוב מאוד. עד פה חלק ראשון של השיחה, שבו צריך להבין מה הנקודה הזה למסור את התנועות שלך, לא רק של עצמך, אלא של הבנים שלך, של התלויים בך, על השם יתברך שהכל כרצון יתברך. וגם רבינו חותם את זה, הוא פתח טוב מאוד והוא חותם וזה טוב מאוד. ככה צריך להיות ההנהגה של האדם, למסור את כל ההנהגה שלו, ולא רק שלו, אלא כל מי שתלוי בי, אני צריך למסור לשם יתברך. אחרי זה רבינו אומר שעוד תועליות. מה התועליות? לא זה דוד. החלק השני. לא גם אזי אין צריך לדאוג ולחשוב כלל אם מתנהג כראוי עם לב, מאחר שסומך עליו יתברך, והוא מתברך רוצה בעניין אחר, הוא רוצה להתנהג בעניין אחר, כי רצונו יתברך. נקודה שלישית שרבינו עובר ואומר, שזה בעצם המשך לנקודה השנייה, וכן כשמגיע שבת או יום טוב, אזי אני מוסר כל ההתנהגות וכל העניינים והתנועות של אותו השבת או היום טוב להשם יתברך, שיהיה הכל כרצונו יתברך. מה הבדל בין שבת ויום טוב? אני אסביר. ואזי איך שמתנהג באותו השבת ויום טוב, שוב אינו חושב וחושש כלל שמא לא יצא ידי חובה בהנהגת קדושת אותו היום, מאחר שכבר מסר הכל השם יתברך ושמח יתברך לבד. נתחיל דווקא מהנקודה השלישית. יש לנו נגיד מצוות שבת, או בוא ניקח ימים נוראים. שמע, שבת וימים נוראים, יש שם מסה של רוחניות, מסה של רוחניות. אתה יודע איזה משקל כבד יש לשבת? מתנה טובה יש לי בבית גנזי ושבת שמע. באמת יש לה משקל. קודם כל, זו מתנה טובה שיש את הקדוש ברוך הוא בבית גנזיו. רבינו קורא לזה בשיחות הר"ן, ששבת זה כמו שיש חתונה גדולה וצריכים זכות גדולה להיות מציץ מהחרקים כדי לקבל את ה... שיתנוצץ לנו מה זה השבת, האור של השבת. שבת, אם אדם היה תואם את השבת, אז זו מציאות אחרת לגמרי. אנחנו לא כל כך תואמים את השבת, אז הקרית והשמיכה הם חברות הטובה לפעמים. הצ'ונט והקישקה זה מאוד טעים ונחמד. כן, חיימה. אל תצייר אותי. לא אמרתי שלא. חיימה זה גם טוב. וגם איך הבן אומר, הבעל הבית הפשוט שמח בשבת עם הזופיצ'ה. צ'ופיצ'ה שלו. עם המרק והבגד היפה שלו. מרק דגים. אנחנו, זה טוב מאוד גם כן, כי זה באמת גם כן ההתנוצצות של השבת, שגם הגשמיות וגם החיים הגשמיים אפילו, יש בהם עומק מיוחד, יש שם משהו אחר בשבת.
זה תבלין של שבת. רבי נתן ברך בזה בכמה מקומות בהלכה, שיש ריח של שבת. בהתחלה אין לנו. כי אני לא נמר ריחו. כן, יש ריח של האוכל של שבת. למה זה משפיע על הריח? כי ריח שייך לנשמה. אז נשמה יתרה מגיעה, יש את הריח של האוכל של שבת. זה משהו אחר, יש מציאוס אחר, זה משנה. עונה תלמידי חכמים, משבת לשבת. המציאות של הגשמיות מתעלה ומתקדשת. לכן, שבת... אבל הפרפאות החוכמה כתב ספר יקרא דשבתא. כך קוראים לספר שהוא כתב, יש אותו, כן. אחרי שהוא כתב את הספר, הוא לא היה יכול לישון בשבת. הוא אמר, איך יכולים לישון בשבת? כזה קדושה, כזה אור, כזה שפע, איך אפשר? הוא אמר גם, מובן נראה לי, נראה לי שהוא אמר את זה. כתוב, שמשמרו בני ישראל את השבת. הוא אמר, ראית פעם? חייל יושן במשמרת שלו, איך אפשר? לישון, ושומרו בני ישראל את השבת. כן, ושמרו בני ישראל את השבת. כן, זה מעלה לפי הפשט, רק לא לעבור עבירות הכוונה. אבל הוא ברוממות שלו, אז הוא מתייחס לזה ככה, ושמרו, איך אפשר לישון במשמרת? וכמו מי שמכיר את ההקדמה של המשנה, של המשנה ברורה לחלק ג' ללכות שבת, כן, איך אפשר לשמור, חייבים לדעת ללכות שבת, כן, זו מצווה מאוד מאוד חשובה שבת, חמורה שבחמורות זה מצוות שבת, כמה פרטים, כעררים התלויים בשערה, כעררים, ככה הגמרא אומרת, עררים התלויים בשערה, וזה לא פשוט. מה זה חילול שבת? איזה עונש זה? סקילה. עונש הכי חמור. זה במזיד. בסדר, אבל תראה את החומרה של שבת. לא דיברנו על מה שהם, אנחנו ברוך השם אין לנו עבירות בכלל, ברוך השם. משתדלים שלא אין לנו עבירות בכלל. כן, אבל אתה רואה איך התורה מחשיבה את השבת. רבינו אמר בחלק שני בלקוטי מוהר"ן, שיש מצווה גדולה להיות בשמחה, בשמחה בשבת, תורה י' זיין, י' זיין בחלק שני אומר רבינו, צריך להיזהר מאוד להיות שמח וטוב לב בשבת, כי מעלות וקדושת שבת גדולה ויקרה מאוד, כמובן ובפרט לראשית חוכמה בשער הקדושה בתחילתו עיין שם. וראוי, כן, נדלק פה כמה שורות, ועל ידי זה אם אדם מקבל שמח וטוב לב בשבת, על ידי זה היראה בשלמות, זוכרים ליראת שמיים אמיתית. אם אתה זוכה לקבל שבת, אתה יכול להיות ירא שמיים. דהיינו עם דעת. בלי כסילות. זה המשך קצת לשיחה הראשונה, כי אני יודעתי, אומר רבינו בתורה י' ז' תניינה, ועל ידי זה שאדם מקבל את השבת בשמחה וטוב לב בשבת, על ידי זה היראה בשלמות דהיינו עם דעת, יש לו דעת היא קדושה. למה? כי בכל אפשר שיהיה היראה עם כסילות, לבחינת הלא יראתך כסלתך. אתה ירא שמיים אבל אתה בעיר הסעוינש, אתה בכסילות. למה? ועיקר הכסילות הוא מחמד השעבוד שיש בכל, אתה טרוד, יש הרבה טרדה, הנפש מפוזרת, אתה מפוזר בכל מיני דברים, כי על ידי השיעבות אין הדעת שלם, כמו שכתוב במואב, שענן מואב מנעוריו הגולה לא הלך, על כן עמת עמו בו. אז אומרים בכלל, אין אתה שומע עליו, שאם בגולה הלך, אז לא עמת עמו בו. כמו שאמרו רבותינו, זכרו לברכה, זה מסכת מגילה, כי על ידי שיעבות וגלות הדעת מבולבל. אבל בשבת הוא חירות, וכשיש חירות ואין שיעבות וגלות, אז זה הדעת שלם כאן נזכר לי, אז מגיע שבת, אדם אמור לקבל יראת שמיים. למה? לפעליו נעבוד בעירה ופחד. לאו, הגיע שבת, ברוך השם, אין תרדה, אין פיזור הנפש, אין עבודה. אין עבודה. גם את זה היצר רוצה לקלקל. נו, אבל תראה מה אתה זוכה. מה אפשר לזכות בשבת? אחרי זה רבינו אומר, והכלל שצריך לנהוג שמחה גדולה בשבת קודש, ולבלי להראות שום עצבות ודאגה כלל, רק להתענג על השם ולהרבות בתענוגי שבת בכל מיני תענוג. אין אכילה ושתייה, אין מלבושים, כפי מה שיכול. כי אכילת שבת היא כולה רוחניות, כולה קודש,
ועולה למקום אחר לגמרי מן אכילת החול כמבואה במקום אחר. יש מדרגות ברוך השם שאפשר לזכות בשבת, אפשר לצאת לחירות. כשהרבה נאמר את השיחה הזאת, אז יש תמובה בשיחות הרען. רבינתן. שמה רבינתן? אולי אתה שמר בשלום. לא, רבינתן התחיל מיד. עכשיו זה לך סיבה להיות מזוט. בוא נקרא את זה. מרש תורה. נכון. מאחר שאני מצווה אותך כאילו להיות בשמחה, אז עכשיו יהיה לך סיבה להיות בעצבות. בדיוק ככה. ואף על פי כן, תשתדל להיות בשמחה. לפחות אנחנו פוסעים בדרך שגם רבי נתן הלך. יש עוד שיחה שאמר לו, אני רוצה להיות שמח בשבת. אמר לו, שמעתם אותו? זה באותה שיחה. הוא אומר, לפחות אני רוצה להיות שמח. זה באותה שיחה, נו. הוא אמר, אתם רואים, הנה הוא למד קצת, הנה, לפחות הוא לא מתאם מעלת הרצון. כופנון אי, שייך סימן מזיין מלכותת עניינה. המתחיל צייל זהר מאוד להיות בשמחה בשבת. כל זה אמר בליל שבת קודש, בתחילה שלנו, אתה שמח בשבת? ישבתי לו, אני לפעמים מתעורר עליי איזו יראה בשבת שקורא נפרום. ואמרתי בזו הלשון, לפעמים אני ירא. נשים לא כך, הוא העיקר, הוא השמחה. גם יראה מגיעה בשבת, כמו שראינו, שאז העירה עם דעת. ואז הוכיח אותי הרבה להיות בשמחה דייקה בשבת. ואז אמר כל עניין פס, בלכותי תיננה סימן מזיין ענה למניין מעלת השמחה בשבת. ונכלל שם שגם העירה העיקר לי אתה, הידי השמחה של שבת דייקה, משעיקר הוא רק השמחה בשבת. ואז דייקה עולה עירה שבחד מה שקוראו לפרום ויעריך הרבה בשיחה הקדושה הזאת והוכיח אותנו ואותי ביותר להתגבר להיות שמח וטוב לי בשבת ולהרבות בתענוגי שבת כנתפס ואמר לנו כל הוצאותיו של אדם קצובים חוץ מוצאות שבת ויום טוב ואמר לנו גם על הבית פשוט הוא שמח בהשבת בדגים והזו פיצה שלו מחריימה כן? מחריימה של טריפולטיים ענגנו בזה עם רסק ואחר כך אמר לי, אחרי זה אבל רבינו אמר לו, וזו הנקודה שרבינו מדבר עליה פה, ואחר כך אמר לי, אתה יהיה לך ממה להיות במערה שחורה, או? כוונתו, כי מאחר שהוכיח אותי רבינו בשמחה בשבת, יכול להיות שיהיה חס ושלום מערה שחורה ביותר מזה בעצמו, מחווה שצריך להיות בשמחה בשבת, ואיני זה הולכה לזה. אומר רבי נתן פה בסוגריים, ובאמת כיוון מאוד מחשבתי בזה, כי תכף בעת אמירתו כל הנעל התחילה עדות מחשבתי דאגות, איך זוכים לשמחה בשבת? ובזה שאמר דיבוריו הקדושים האלו, אתה יהיה לך ממה להיות במראה שחורה, בזה ניחם וחיזק אותי הרבה של כל פנים, לא יהיה לי מראה שחורה מזה בעצמו שמחויב לשמח בשבת כנזכר לילה. גם בעת, שהם הרבה לוכח אותי על זה לצמח בשבת, אז עניתי ואמרת, אני חפץ ורוצה מאוד להיות בשמחה בשבת. וכוונתי היה, אם אני זוכה לשמחה בשבת, על כל פנים אני רוצה מאוד להיות בשמחה. כבר שמעתי הרבה ממנו מקודם מעלת הרצון מכיסופין, ענה ואמר לעולם, שמעתם מה שהוא אומר? היטב אשר דיבר מה שאתה אמרת מקודם. גם הוכיח אותנו, אז לזמר זמירות בשבת הרבה, ולבלי להסתכל על שום מונע מאיזה בני אדם יושבים על השולחן. לא, אתה שר את הזמירות. וידעו, שנדמה לו שאין רצונם בזה. רק להתחזק, לזמר זמירות בשמחה, ולהעניג השולחן, וכל יום השבת בשמחה גדולה, כי עיקר הוא השמחה בשבת. אז עכשיו, פה, בשיחה ב', אחרי שאנחנו יודעים את שיחות הר"ן קנ"ה, אנחנו יודעים את תורה י"ז עניינה, אנחנו יודעים את הפרפראות לחוכמה, אנחנו יודעים את דברי הגמרא, אז אדם נכנס לנרבין. כולנו נבונים. אדם נכנס לנרבין, שבת. אתה יודע איזה אורות יש בשבת? זה חתונה, אפשר להשיג אורות. צריכים להיות שמח, ועל ידי זוכים ליראת השם, ואם אני אזכה ואני עייף מיום שישי, ואני לא יודע אם אני אשאר את כל הזה כמו שצריך, ואם אני מכוון בתפילה, אם אני מקבל את קדוש השבת כמו שצריך, אני לא יודע. רבנו הקפיד על זה, כן. על הרבה זמירות. והיה כועס על מי שלא מזמר את הזמירות בשבת. משהו חכם בעיניו. אז אדם יכול להיכנס לנרבין, כמו שרבי נתן אומר על עצמו, שהוא נכנס באיזשהו מקום לנרבין. מי זה? רבינו חזק אותו. רבינו פונה גם לכל אחד, וכן כשמגיע שבת או יום טוב, אז אני מוסר כל ההתנהגות וכל העניינים והתנועות של אותו השבת או היום טוב לשם יתברך, שיהיה הכל כרצונו יתברך. למה? כי אדם צריך לדעת ידיעה חזקה מאוד בדעתו. אם זה ממנו, אז אני אהיה בסדר. שלא עליך המלאכה לגמור, ואי אתה רשאי, ניבטל ממנה. אתה לא יכול, גם אדם, רבינו אומר במקום אחר, שמי הוא זה שיכול לומר שהוא עובד את השם?
ככה בסדר, גם בסדר. מי יכול לצאת ידי חובה? מי יכול להגיד את זה? כן. מי שיכול להגיד את זה? נגד גדולתו של הקדוש ברוך הוא. באמצע שיחה נ"א. ולעבוד השם, איני יודע מישהו יוכל לומר שיעבוד את השם לפי גדולת הבורא יתברך. מי שיודע מעט מגדולתו יתברך, איני יודע איך יכול לומר שיעבוד אותו יתברך. ושום מלאך ושרף אינו יכול להתפאר על זאת שיוכל לעבוד אותו יתברך. רק העיקר הוא הרצון להיות רצונו חזק ותקיף תמיד להתקרב אל המתברך. ואף על פי שהכל חפצים ורוצים לעובדו, אף על פי כן אין כל הרצונות שווים. ויש חילוקים רבים ברצון, ואפילו באדם אחד בעצמו בכל עת ובכל רגע יש חילוקים גדולים מן הרצונות, כמו שקראנו גם בשיחה א', שזה משתנה. אבל אין מי שיכול להגיד שהוא עובד את השם, אין כזה. אפילו להיות השם, מה? זה רק כאילו, כן? אבל לפי הכלים שנתנו לך, אתה יכול... ובאמת, הוא ממשיך, לפי גדולתו התברך, כל אילו העבודות אינם כלום. רק הכל הוא בדרך כאילו. כי הכל... הוא כמו שחוק באלמה כנגד גדולתו יתברך. וזה בעצם, על זה הולך פה השיחה של רבינו. זה קצת גאון מובן, אבל אנחנו... אדם מגיע למצוות, אגם מגיע לתורה ומצוות, לפעמים, אז הוא יכול להיות אכול חרדות, ביודעו את גודל השכר שהוא יכול לקבל, את גודל האנשים שכנגד, אז הוא בנרווין גדול יכול להיכנס, כמו שרבי נתן אומר על עצמו, שכשרבינו אמר את זה, הוא התחיל להיכנס לנרווין. אז אומר רבינו, תשמע, העצה יעוצה לך לדעת שאתה לא עושה את הכל. אתה לא עושה. אתה משתדל לעשות. מה שמותר לך להגיד שאתה עובד את השם, רבינו אומר לך כבר בשכנו א', שכח מזה, זה לא במדרגה שלך. בתורה למד א', רבינו אומר גם כן. יש. רק השיחה הזאת עושה לי חלישות עדיין. אני לא צריך להיעשה חלישות. אני רק נזכר כמה שאני גבוה בשבילים שבת. שלמות כל ה... באמצע התורה אז כתוב, שלמות כל הדברים היא האמונה. ובלתי האמונה, כל הדברים חסרים. אין שלמות לשום דבר. רק אמונה. מה השלמות בפועל? אמונה והקדוש ברוך הוא. למה? למה דווקא אמונה? זה אמרו לי שאמר לנו שמה שכתוב פה בתורה למד א', זה כתוב בערבות נחל. זה מחובר למה שרבינו אומר בסוף תורה כ"א, גם בכתיבה של רבי נתן, בכתיבה השנייה. רבינו שם אומר ככה. חיים נצחיים הם רק להשם יתברך, כי הוא חי לנצח. ומי שנכלל בשורשו, דהיינו בו יתברך, הוא גם כן חי לנצח. כי מאחר שהוא נכלל באחד, והוא אחד עם השם יתברך, הוא חי חיים נצחיים כמו השם יתברך. וכן אין שלמות רק להשם יתברך, וחוץ ממנו כולם חסרים. ומי שהוא נכלל בו, יש לו שלמות. ועיקר הכלליות שיהיה נכלל באחד, הוא על ידי הדעת אותו יתברך, כמו שאמר החכם, אילו ידעתי והיטיב. כי עיקר האדם הוא השכל, ועל כן מקום שחושב השכל, שם כל האדם. כשהוא יודע הוא משיג מידיעת השם יתברך, הוא שם ממש. וכל מה שיהיה יודע יותר, הוא נכלל יותר בשורש, דיינו בו יתברך. וכל החסרונות שיש לאדם, אין פרנסה או בנים או בריאות הגוף, וכל שאר החסרונות, הכל בחסרון הדעת. עכשיו נחזור לשיחה אם ככה, אחרי שאנחנו יודעים שאין מציאות להגיע לשלימוס בעבודת השם. אין מציאות, כי הכל זה רק כאילו. ואין שום מלאך ושרף שיכול לומר שעובד את השם. ורבינו מקדים לנו שאין שלמות חוץ מהשם דבר, כולם חסרים. אבל מה השכר? כולם חסרים. אבל הוא אומר שמי שנכלל... רק מה? יש עצה אחת. מה העצה? להיכלל באחד. להיכלל בקודש בו. ושזה נקרא מה שרבינו אומר גם בתורה למד א', כי עיקר שלמות כל הדברים היא האמונה, להיות אמון על השם יתברך. דהיינו, אני עושה את המצווה ביחד עם הקודש בו. אני עושה את המצווה עם השם ביחד, אני לא לבד. אני עושה את המעשה כפי שאני יכול לעשות, כפי הצלחתי והשגתי. אבל כדי להגיע לשלימוס, שם זה המשך של האמונה, של כי אני ידעתי כי גודל לשם, רק הקדוש ברוך הוא גדול מכולם. הקדוש ברוך הוא יש לו את השלימוס. אמן, אז שם הנקודה העיקרית זה, טוב מאוד להשליך עצמו על השם יתברך, ולשמוח עליו.
לא אני לא יכול לעשות כלום. אני יכול להשתדל לשמור שבת. אני יכול לעשות את הפעולות של שמירת שבת ותפילות וקידוש כערך בן אדם, אבל שבת זה חתונה מאוד גדולה. ולהישמר מכל חילול שבת, קשה מאוד, כמו שרבן אומר בתורה רשע עין זין. מאוד קשה להינצל. והאכילה של שבת היא כולה אלוקות, כולה קודש. האם אני יכול להרגיש את הקדושה הזאת? מה אני יכול אז כן לעשות? ואז אני באמת זוכה לזה בשלמות. טוב מאוד להשליך את עצמו על השם יתברך ולסמוך עליו. אני לא עובד את הקדוש ברוך הוא לבד. אני עובד את הקדוש ברוך הוא ביחד עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא אני נכלל באחד. אנחנו גם שותפים, הוא לא מקפיד כל כך. אבל אני צריך להשתתף, זה העבודה, זה השיחה בית באה לומר לך, כל דבר שאתה עושה, תעשה אותו ביחד עם השם יתברך. ואז זה שלם. כשאתה עושה לבד, כמה אתה כבר יכול לעשות, וגם כמה שאתה משתדל, כמה עדיין חסרונות יש לך. אני זה המשליך על עצמו, כאילו נהיית ביד, אנחנו הולכים ביחד, עושים הכל ביחד. זה העצה. מגיע שבת או יום טוב, אתה לא יכול את השבת. אז אני מוסר. כל ההתנהגות וכל העניינים והתנועות של אותו השבת או היום טוב לשם יתברך, שיהיה הכל כרצונו יתברך. ואז איך שמתנהג באותו השבת ויום טוב, שוב אינו חושב וחושש כלל שמה לא יוצא די חובה בהנהגת קדושת אותו היום. למה? כי ודאי אני יודע שמעיקורי אני לא יכול להשיג את כל הדברים, את כל השלמות. רק מה? אני משתדל לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. אני כולל את עצמי במציאות של השבת, בעבודת השם של השבת, ביחד עם הקדוש ברוך הוא. ממילא אני עושה את שלי, והקדוש ברוך הוא משלים את כל החסר. וזה הסוד של האמונה. כי האמונה היא שלמות כל הדברים, פרושו של דבר, שכשאתה עושה, אי אתה רשאי להיבטל ממנה, לא עליך המלאכה לגמור, סליחה. מה כתוב במילים האלו המלאכה לגמור? תעשה. האדם חושב שהוא צריך לעשות את כל המלאכה. וככה הוא גם ניגש לעבוד את השם. המעיקר של זה, זה לא עליך המלאכה לגמור. המשנה אומרת לך, מעיקר תדע לך, אתה לא עליך מותר לגמור את המלאכה. יש מישהו אחר שגומר את המלאכה. לא אתה, לא עליך מותר לגמור את המלאכה. היא כן אמורה להיגמר, כי זה כל הרעיון של שבת הרי, כאילו מלאכתו עשויה. זה כי בו שבת, מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות, הקדוש ברוך הוא משלים את כל המלאכות. זה מעיקר, זה לא בדיעבד. מעיקר מגיעים עם הנקודה שהקדוש ברוך הוא משלים. רק מה אומרת המשנה, אבל זה תלוי בזה שאתה לא בטלן. ולא עליך, והיא אתה רשאי לבטל ממנה. להיות בטלן אתה לא יכול, כי לבטלן זה לא יקרה על שמך. זה לא יקרה על שמך, ובזה הנקודה. אם אתה משתדל לעשות שם שלך, זה פסיקתא. יש פסיקתא כזאת שאומרת, אני לא זוכר את הלשון של הפסיקתא, אבל יש פסיקתא שאומרת, שמשל למה הדבר דומה, שהאדם היה... אני לא זוכר את הדוגמה שהוא מביא הפסיקתא, אבל משהו עם דרך שהיה צריך ללכת, שאמרו שמי שילך דרך כך וכך פרסאות יקבל שכר גדול מהמלך. והיה אדם שכולם באו וראו שאי אפשר, זה לא מציאותי לעבור את כל הפרסאות האלו. אותו סגנון של החומות מים. רגע, שנייה. נקרא לזה, זה לא החומות מים בדיוק. עשו, השתדלו להם. אחד אבל כן השתדל, הלך, והוא לא הצליח באמת להגיע, הוא הגיע עד אמצע הדרך. וכשהוא הגיע לאמצע הדרך, באו ואמרו לו, נתנו לו את כל הפרס שהמלך הבטיח. באו, אבל הגעת רק חצי הדרך, אמרו לו, אתה עשית את שלך. כשאתה עשית את שלך, אתה מקבל שכר כנגד הכל. ככה מובא פסיקתא, שאומר. למה? וזה מובא בכל הספרים, מה שמוטל על האדם משתדל בכל כוחו. כשאתה משתדל בכל כוחך, אז הקדוש ברוך הוא משלימך. ושוב, זה פשט של המשנה. זה פשט מילים במשנה. לא עליך המלאכה לגמור, ביתר רשאי לבטל ממנה. עבודת השם בנויה משתי הדברים ביחד. אתה אסור להתבטל, ומישהו אחר משלים. שלמות כל הדברים, זה רק הקדוש ברוך הוא. האמונה היא שלמות של כל הדברים. הקדוש ברוך הוא משלים את כל החסרונות. רק מה העצה, אומר רבינו? אז איך ניגשים לעבודת השם? ניגשים בצורה שאני עובד ביחד עם הקדוש ברוך הוא. אני יודע מעיקר שאני לא משלים את הכל לבד, אלא אני משליך, אני מוסר את כל ההתנהגות וכל העניינים וכל התנועות של אותו השבת או היום טוב להשם יתברך, שהכל יתנהג כרצונו יתברך, ואז אני לא צריך כבר לחשוש.
נמשיך בעזרת השם. זה מתנה שכמו שאמרת, העיקר לא להיות בתנה, לעשות במה שאתה יכול. נמשיך בעזרת השם. בכל החוצות. שבוע הבא. למה אתה יכול? למה אתה חצות? למה אתה...